ביקשו ממני במיוחד את אהבה במקדונלדס. מישהו מכיר את זה? אה, יופי, נהדר, אז... אני אוהבת את הילד שלי במקדונלדס. נורא משוחררת ממסעות מטבח המוריים. מן ה... אני ממשיכה לראות. אני יכולה להחזיק לך אם את רוצה. לא, אני לא יודעת מה קורה. אני מתרגשת בגללכם. אני אוהבת את הילד שלי במקדונלדס, נורא אוהבת. משוחררת ממסעות מטבח חמוריים, מן האחריות המצמררת של תזונה בריאה. הוא טורף דאבל סנדוויץ' של בשר נוטף, ואני מאשנת בשרשרת סיגריות צ'יפס. הוא לוגם גלון של קוקה ואני מגירה אל בטני קפה שלישי. פתאום יש לי זמן להביט ישר בעיניו. פתאום יש לי זמן לכתוב את הווידוי הקטן הזה. כמה החטא המשותף משחרר. כמה העסק הקוסמופוליטי הזה תורם להרגעת התא המשפחתי. בזגוגיות הגדולות משתקפים נאונים קטנים וקרים, ומבעד להם מאותתת העיר בידידות. הכל נראה כרגע בעל ברית.